שלום לכולם, אנחנו הגענו לשיעור של פילוג מספרים על פי המבנה העשרוני שלהם. אז בואו נראה במה מדובר. אני כאן, פילוג המספר, אתם רואים? נקרא אותו 23,157 על פי המבנה העשרוני וההסבר. אז מה עשינו פה? פירקנו אותו ל-2 כפול 10,000, זה בעצם 20,000. ועוד 3 כפול 1,000 זה 3,000, ועוד 100, ועוד 50, ועוד 7. זה בעצם מה שיש לנו. אבל מה עשינו פה? תראו, אני כאן בהסבר שתי קופסאות, יש לנו את הספרה הזאת 2, כן? הספרה הזאת מה היא אומרת? שתי קופסאות מכילות 10,000 קלפים כל אחת. זה ספרת עשרות האלפים. פה 3 קופסאות מכילות 1,000 קלפים כל אחת, זה זאת 3, זו ספרת האלפים. ניקח צבעים מתאימים. הנה יש לנו פה 1 קופסה, פה קופסה אחת מכילה 100 קלפים, זה ספרת המאות. ו5 קופסאות, אתם רואים פה? 5 קופסאות, אני כאן, מכילות 10 קלפים כל אחת, זה ספרת העשרות, נכון? ומה זה השבע? 7 קלפים, שזו ספרת היחידות. 7 קלפים, טוב. אז זה מה שאמרנו, ש2, בואו נרשום את זה, 2 זה מספר הקופסאות, ו10,000, נעשה את זה ככה ונראה שזה מספר הקלפים בכל קופסה. אז בואו נראה אם הבנו, נעבור לתרגיל הבא. ומה אומר לנו התרגיל הבא? פיתרו את התרגילים לפי הדוגמה. טוב, אז אנחנו כבר עברנו את הדוגמה, ועכשיו נראה איך נפתור את התרגיל הזה. אני כאן, 98,623. אז יש לנו כאן קודם כל 90,000, ועוד 8,000, ועוד 600, ועוד 20, ועוד 3. אז את ה-90,000 אפשר לכתוב גם כ-9 כפול 10,000. זוכרים? זה 9 קופסאות שיש לנו בכל קופסה 10,000. 8 כפול 1,000. יש לנו 8 קופסאות ובכל קופסה 1,000 קלפים. ועוד 6 כפול 100. ועוד 2 כפול 10. ועוד 3 כפול 1, כן? אז מה שאמרנו קודם, שה-9 זה מספר הקופסאות. מספר הקופסאות, נכון? בואו נרשום את התרגיל הבא, 2,547 שווה. כמו שאתם שומעים, 2,000 ועוד 500 ועוד 40 ועוד 7. אז בואו נראה למה זה שווה, גם פה זה שווה, שני אלה שווים, כולם שווים. וזה שווה 2 כפול 1,000 ועוד 5 כפול 100 ועוד 4 כפול 10 ועוד 7 כפול 1. ככה מפרקים על פי המבנה העשרוני. אז בואו נסביר משהו שלא הסברנו קודם. אתם רואים שב-10,000 הזה יש 4 אפסים. ב-1,000 יש 3 אפסים, ב-100
יש שני אפסים. ב-10 יש 1, 0. וב-1 אין 0. יש 0 של 0. אז מה שאנחנו רואים פה, אם תשימו לב, 4, 3, 2, 1 ו-0. זה יורד, נכון? כי זו, נסביר את זה כאן, זה יהיה יותר ברור, זו ספרת האלפים, וזו ספרת המאות. 4 היא ספרת העשרות, ספרת, ו7 היא ספרת היחידות. אני מקווה שהבנתם ושזה ברור. תחזרו על זה. עכשיו זה יהיה לכם קצת קשה, אחר כך תתרגלו לזה, אנחנו נעשה עוד הרבה תרגילים.